רואים את החיוך? כמה חיכינו לה? 911 חדשה לגמרי. היא נראית לכם מאוד דומה לקודמת, אבל מהפלטפורמה למעלה. זו מכונית חדשה. נכון, היא בנויה על אותו העיקרון של ה-911, מנוע אחורי, ענה אחורית, כל הכיף שבעולם, אבל היא אחרת. ובואו אני אראה לכם קצת בדברים שהיא אחרת. הפנס הזה הוא יותר אובלי, הפרונט לא השתנה הרבה למעט הפנסים שהוכנסו לתוך החולת אוויר הזה, שעושה את זה קצת יותר מודרני. השינוי היותר גדול הוא בפרופיל. למשל, בסיס הגלגלים פורח. האורך הכללי הוגדל. הגובה הונמך. הרוחב נשאר אותו דבר, אבל הרחיבו את הקדימה קצת יותר. כל זה גורם למכונית להיראות יותר מתוחה, יותר אגרסיבית, שטח חלונות יותר קטן. היא נראית אותו דבר, אבל אני בטוח שעוד חצי שנה כולנו נבין בדיוק מה זה המודל החדש ומה זה המודל הישן. חוץ מזה, בפורשה אומרים שהיא קלה יותר, חזקה יותר, מהירה יותר, שההגה האלקטרומכני שלה, ההגה האלקטרומכני, טוב בהרבה מהקודם. בואו נראה, הגיע הזמן לנהוג בה. עכשיו בנסיעת כביש רגועה אנחנו יכולים רגע לחשוב אחורה. מה בעצם מיוחד ב-911? מצד אחד, זו מכונית מסלול, קשוחה, שיודעת להוציא זנב, שיודעת להאיץ, שיודעת טוב מאוד לעצור. מהצד השני, מכונית כביש מהירה, אבל נוחה. אפשר להשתמש בה ביום-יום. והפורשה 911 הזו, כנראה באמת הכי טובה שהייתה בכל הדורות של עד היום. וזהו, כל מה שנשאר לנו עכשיו זה לחכות לדגם שיבוא אחריה, הוא כנראה יהיה עוד יותר טוב.